שלום לכולם, מה שלומכם? אני עובדיה אלשיך וברוכים הבאים לפרי עץ הדעת. היום הפרק הלפני הפרק הלפני הפרק האחרון. והיום אנחנו נעבוד, נלמד על האות ח'. אז תזכור את קלה למה אנחנו פה ומה אנחנו עושים כאן. אנחנו עוברים על 22 האותיות העבריות ולומדים אותם בהקשר המסע התודעתי. מה זה מסע תודעתי? כל מי שנמצא פה יודע ומבין כבר, צפה בפרקים האלה, מבין כבר, ויכול להיות שמבין כבר לפני שהתחיל לצפות בפרקים האלה, שהחיים, אנחנו פה באיזשהו מסע כדי להכיר את עצמנו, כדי להבין את עצמנו, כדי להתפתח, כדי ללמוד. יש איזשהו לקח, איזשהו שיעור שאנחנו באים לגלגול ואנחנו אמורים ללמוד. וכל גלגול ושיעורו. ואם יש איזשהו משהו שחוזר שוב ושוב בגלגול שלנו, זה אומר שזה השיעור שלנו. עכשיו, החיים, בבודהיזם אומרים לנו שהחיים הם סבל. ואנחנו מרגישים את זה ביום יום. החיים הם לא טוטים. יש אנשים שאתה מסתכל עליהם ואתה אומר, בונה, הבן אדם הזה, כל החיים טוטים. יש כאלה. יכול להיות שבשבילהם הגלגול הזה, זה הגלגול של הטוטים. גם זה יש. פגשתי פעם, הייתי בקליפורניה באיזשהו אירוע משפחתי כזה, הייתה שם איזה מישהי, וואלה, מחייכת, איזושהי קרובת משפחה של אשתי דאז. קרובה רחוקה כזה, האם שהאיש של ההוא, של ההוא, של ההוא, שמכירה מההוא וההוא וההוא. ואשתי דיין אמרה לי, היא כל הזמן מחייכת. כל פעם שאתה רואה אותה היא ככה. אף פעם לא ראיתי אותה עצובה. אז דיברתי איתה, אמרתי, תקשיבי, אני לא זוכר איך קראו לה. לא חשוב. אמרתי, תגידי, את כל הזמן מחייכת? אמרת לי, בטח. אמרתי, למה? תמיד? לא סבלת בחייך משהו? אמרת לי, סבלתי, אבל הכל בסדר. אמרתי לה, איך? אמרת לי, אני באתי לפה בגלגול הזה, ככה במילים האלה, אני באתי לפה בגלגול הזה, לפזר שמחה. אבל הסתכלתי עליה באותו רגע, רציתי להביא לה ככה. סתם, בצחוק, אבל כאילו, מה? למה אני לא? למה לי יש סבל? אבל כל אחד וגלגולו. ואנחנו פה על מנת לפתח את עצמנו תודעתית. עכשיו, נראה שזה כאוס, שהכל בבלגן, אבל יש מבנה ומנגנון לתודעה, ויש מבנה ומנגנון לתהליך ההתפתחות התודעתי, וזה מה שאנחנו לומדים כאן. באותיות העבריות, מסודרות, מסודרות, יש לנו 22 אותיות, האות הראשונה, האות א', מסמלת אותנו בגלגולנו, הערך עליון וערך תחתון. הערך התחתון זה מי שאנחנו ברגע זה ממש. הערך העליון זה מי שאנחנו, הפוטנציאל שלנו, מי שאנחנו מסוגלים להיות. ואז 21 האותיות האחרות מסודרות בקבוצות של 7, שבע האותיות הראשונות, ב' עד ח' מסמלות את חלקי התודעה, האותיות ת' עד ס' מסמלות את חוקי התודעה, והאותיות ע' עד ת' מסמלות את שלבי התודעה. היום אנחנו מתחילים ללמוד את האות האחרונה. שלושת השיעורים האחרונים יהיו על האותיות האחרונות בכל שורה. וכמו כל דבר בבריאה, השביעי מסכם את כל השישה שלפניו. כמו שהשבת מסכמת את השבוע, וכמו שהקראון שקרה מסכמת את כל השקרות האחרות. ועוד כל מיני כאלה. זאת אומרת שהאות ח' והאות סמך והאות תף, רגע, זה פה, צריך להסתכל. האות ח' והאות סמך והאות תף, מסכמות את השורות, והיום אנחנו נדבר על האות ח', האות ח' בכבודה ובעצמה.
אז בואו, לפני שנדבר על האות ח', נדבר על חלקי התודעה, ככה נעשה איזשהו סיכומון קטן. מה זה השורה הזאת? מה זה השורה הראשונה הזאת של חלקי, מה זאת אומרת חלקי התודעה? התודעה אי אפשר לגעת בה. היא מטאפיזית. אין לה דמות הגוף ואין לה גוף. אבל זה לא אומר שאין לה מבנה ומנגנון. כל דבר על מנת שיתפקד צריך להיות לו מבנה ומנגנון, והתודעה אינה יוצאת דופן. רגע, אז זה שלבי התודעה. זהו. עכשיו, מה זה חלקי התודעה? כל אות ואות שנמצאת מעליי מסמלת איזשהו קומפוננט, איזשהו רכיב במנגנון התודעתי. אנחנו למדנו את כולם. למדנו את האות ב'. דיברנו על האות ב' שהיא יכולת הבחירה. בעצם יש פה פונקציות לתודעה שלנו. לכולנו יש יכולת בחירה. הרי אנחנו לא המחשבה שלנו. אנחנו לא הדמיון שלנו. מי אנחנו? מי זה האני? אנחנו לא הגוף שלנו. אנחנו זה זה שיכול לבחור. פרויד, שמעון פרויד כבר אמר לנו שהדבר היחידי שאנחנו יכולים לעשות בחיינו זה לבחור. כל מה שהשכל אומר הוא עשה, זה הולך לקראת מה שהוא רוצה ובורח ממה שהוא לא רוצה. אז אני חולק על שמעון פרויד בגלל שהוא קצת מפספס פה את כל הנושא של הדמיון. השכל עושה כל מיני דברים ומה עם כל ההיגיון. אבל לכן יש רכיב אחד בשכל, בכל המנגנון הזה, שהוא למעשה תפקידו לבחור, והוא מסומל על ידי האות ב'. עכשיו שימו לב שבאותיות העבריות, האות ב' נמצאת מעל האות ת'. האות ת', דיברנו כחוק תודעתי, זה חוק ההשעה. מה זה השעה? זו מילה שגילינו פה בפרי עץ הדעת, אחד מהצופים שלנו נתן לנו אותה, כי ניסינו לתרגם מאנגלית, law of attention, discrimination, לא discrimination, law of attention. תשומת, אבל זה לא בדיוק תשומת לב. אבל זה תשומת לב. מה זה השעה? השעה זה suggestion, law of suggestion. זה המילה שניסינו לתרגם. Suggestion זה למעשה איזושהי יכולת להשפיע, להשפיע על ידי, איך אני אסביר suggestion? השעה, השעה שיש, בדרך כלל משתמשים במילה suggestion, suggestia, זה שעושים את זה עבור בן אדם אחר, ששולחים לו כל מיני רמזים על מנת שהוא יעלה עם איזשהו אינפורמציה בעצמו. זאת אומרת שאתה מציע לו איזשהו משהו. חוק השעה מדבר על זה שבכל עת נתונה יש לנו אופציות, ואנחנו צריכים לשים לב ולבחור בכל זמן נתון, ולכן הוא מעל האות עין. אנחנו רואים בעין, אנחנו בוחרים, העין זה התשוקה. אז כשאנחנו מדברים על האות ב', אנחנו מדברים על תשומת לב, זה הפונקציה, זה הפונקציה התודעתית שהאות ב' מסמלת. האות ג' מסמלת את הזיכרון. ההיי פריסטס מסמלת את המציאות האובייקטיבית. היא למעשה זו שזוכרת הכל. האם החיים הם אשליה? איך זה יכול להיות שכשמגדלי התאומים נפלו, הם נפלו לכולנו? זה ההיי פריסטס. לכולנו יש רכיב בתודעה ששואב מהזיכרון הקולקטיבי. כמובן, עליו הוא שם את הזיכרון הסובייקטיבי, אבל האות ג' מסמלת את הפונקציה של הזיכרון. אז יש לנו תשומת לב, יש לנו זיכרון, ויש לנו דמיון, שזה האות ד'. האות ד' היא אמפרס, שהיא מקבילה לסוכלת. ויש לנו את ההיגיון, שזה האות ה', שהיא מקבילה לסוכל, הסוכל והסוכלת, the empress and the emperor. הקיסרית והקיסר. ואז יש לנו את האינטואיציה, שזה האות וו. זה עוד רכיב בתודעה, לכולם יש אינטואיציה. לא כולם יודעים לקרוא את האינטואיציה, זה אומנות לקרוא את האינטואיציה. אז שימו לב, האינטואיציה זה ההיירופנט. מה זה ההיירופנט? ההיירופנט זה כמו הכהן הגדול. יש לנו את הכהנת הגדולה, שזה האות ג',
האות וו היא הכהן הגדול. שימו לב דרך אגב שהאות גימל היא למעשה האות וו יחד עם יוד. יש קשר ישיר בין האות גימל לאות וו. אז יש לנו תשומת לב, ויש לנו זיכרון, ויש לנו דמיון, ויש לנו היגיון, ויש לנו אינטואיציה. ואחרון חביב, האות זין, יש לנו דיסקרימיניישן, בחירה, דיסקרימיניישן, הבחנה, הבחנה, יכולת הבחנה. האות זין מסמלת את הדיסקרימיניישן, זאת אומרת, להבחין בין דברים, מה טוב, מה לא טוב, מה שונה ממה, זה פונקציה נפרדת לחלוטין, והיא מסומלת על ידי האות זין, המאהבים, שמסמלת למעשה את הזיווג, את הזיווג של הסוכל והסוכלת. אז למעשה, שש הפונקציות האלה, הם הפונקציות שמרכיבות את כל התודעה שלנו. בעזרתם, המנגנון עובד. עכשיו, יש כל מיני, יחסים, בין הרכיבים השונים של המנגנון. לדוגמה, הסוכלת, האות ד' היא סבילה, סבילה לבעלה הסוכל. מה שהוא אומר, הוא עשה, מה שתחשבו, זה מה שהדמיון ייצר. תנסו לא לחשוב על פילים. מיד אתם רואים פילים, כי ברגע שאתם חושבים על משהו, גם אתם נסים לא לחשוב עליו, הדמיון ייצר אותו כיוון שהדמיון סביל, ועוד נחזור לזה. אז יש לנו, שימו לב מה קורה פה. יש לנו למעשה שלושה רכיבים נקביים. יש לנו, הזכרים, יש לנו את המג'ישן, הקוסם, האות ב', יש לנו את האמפרר, הקיסר, שזה האות ה', יש לנו את הכהן הגדול, את ההיירופנט, שזה האות וו. ונקביים, יש לנו את האות גימל, שזה הכהנת הגדולה, את הקיסרית, שזה האות דלת, והלאבר זה נחשב נקבי. שימו לב למלאכית פה, ושימו לב, באות, דיברנו על זה כשדיברנו על האות זין, האות זין, שימו לב שהגבר מסתכל על האישה, והאישה מסתכלת על המלאך, האישה שולטת. ודיברנו על זה שבתהליך התודעתי, כאשר אנחנו מגיעים לרמת ההערה, הבן אדם המואר נותן לצד הנקבי שלו לשלוט. הוא עדיין בוחר, אבל זה כל מה שהוא עושה, הוא נהיה נקודה שבין הצד העליון של שעון החול לבין הצד התחתון של שעון החול. הצד התחתון של שעון החול זה למעשה הסוכלת, שזה הגוף. הצד העליון של שעון החול הוא העני העליון. אנחנו בתהליך ההתפתחות התודעתית, בתהליך ההערה, מטרתנו היא לבנות את בית המקדש. מה זה לבנות את בית המקדש? לבנות את בית המקדש זה משל. זה משל, הגוף שלנו הוא בית המקדש. מטרתנו הוא להכין את בית המקדש על מנת שהאני העליון יבוא ויכנס לתוכו. אנוכי אדוני. ברגע שאנחנו מפנים, מנקים את המקדש ומכינים אותו, ופותחים את צינורות השפע, ולומדים את המדיטציה, ועוברים את כל שלבי התפתחות התודעה שדיברנו עליהם, השלבים היפים, התמוטטות האגו, המדיטציה, העלאת הקונדליני, הלידה המחודשת, יום הדין שלנו. אנחנו מגיעים לאיזשהו מצב של הערה, ואז האני העליון בא ונכנס לתוך הגוף שלנו, וזה מתואר יפה יפה בנצרות. ביהדות אנחנו קוראים לזה המשיח. המשיח, בסדר? Christ consciousness, Messiah consciousness. אז יש לנו שלושה מרכיבים זכריים ושלושה מרכיבים נקביים בתודעה. האות ח' באה להציע לנו את האיזון, את השלמות. האות ח' היא למעשה מציינת, שימו לב, רגע, לא עשיתי לעצמי קיצור דרך לאות ח', אז נעשה את זה ביד ככה, הנה. האות ח' היא למעשה מרכבה. עכשיו, המילה מרכבה, אנחנו מכירים אותה מהקבלה. נכון? הרעה, מרכבה, השמיימה. הרעיון של מרכבה הוא מאוד מאוד
פרבלנט, הוא מאוד מאוד נפוץ בקבלה. מה זה המרכבה? המרכבה היא למעשה, ברגע שאנחנו בונים את הגוף שלנו בצורה הנכונה, ברגע שאנחנו מתהרים אותו, דיברנו על זה שכל התאים, כל תא ותא בגוף שלנו, כשאנחנו עוברים את התהליך התודעתי, מתחלף והופך לתא שמסוגל לספוג את אנרגיית הקונדליני, את האנרגיה המינית שעולה בשושומנה, וכל תאי המוח מתחלפים גם הם. אנחנו מגיעים למצב שאנחנו יכולים, הגוף מתחלף, הגוף הופך למרכבה. הגוף הופך למרכבה. עכשיו, שימו לב שבאות חטא, שימו לב שבאות חטא, באמת אנחנו רואים מרכבה. מה זה הצ'ריות? צ'ריות זה המרכבה, הפרש שעומד עם שני הסוסים, פה במקרה הזה זה כבר לא סוסים, זה ספינקס, שזה היצורים האלה של המצרים, שזה סיבה שזה היצורים האלה. ויש כל מיני דברים שקורים פה בתמונה הזאת, ואנחנו נדבר על חלקם. אז בואו נבין מה זה האות חטא. האות חטא, כמו שאמרנו, מציעה איזון, מציעה שלמות, ומציינת את המרכבה, האיזון בין כל המרכיבים הזכריים לבין המרכיבים הנקביים של התודעה שלנו. אז איך נראה האיזון הזה? מה זה האיזון הזה? אז קודם כל, האות חטא היא למעשה, הערך של האות חטא הוא 8. עכשיו אין לי פה את הלוח, היה לי לוח בסטודיו הקודם, ועדיין לא צבעתי את הלוח של הסטודיו הזה, אבל אם היה לי לוח, תדמיינו שהייתי מצייר לכם את האות, את ה, את ה, את ה, את הספרה 8. עכשיו, הספרה 8 בתורת הסמלים, בסימבוליזם, מסמלת שלמות. אנחנו רואים אותה בכל מיני, תסתכלו על האות ת', שמתם לב מה שיש לה על הראש? יש לה את המספר 8 על הראש. למה? כי המספר 8 מסמל איזון ושלמות. זה ככה בסימבוליזם. הזכרי והנקבי משולב אחד עם השני. אז האות חטא מסמלת למעשה שלמות, כמו שאמרנו, את השלמות התודעתית. עכשיו, יש לה אות חטא גם ערך סודי. אתם זוכרים שאמרנו שלכל עת, אות ואות, יש ערך מספרי רגיל, ויש איזשהו ערך חבוי, או ערך מתומצת, וערך סודי. מה זה הערך הסודי? הערך הסודי הוא הערך הפיקטוריאלי, התמונתי של האות. והאות חטא, אם תסתכלו, היא למעשה האות ד' יחד עם האות ו'. תורידו את הקו של החטא, מה אתם רואים? אתם רואים את האות ד', אוקיי? האות ד' היא 4, האות ו' היא 6, יחד 10, זאת אומרת שהערך הסודי של האות חטא היא 10. מה זה 10? 10 זה העני העליון, ההרמית. Law of Mutual Responsibility, האות יוד מסמלת את הניצוץ של האנרגיה שאנחנו מקבלים מהעני העליון. זאת אומרת שיש קשר ישיר בין האות חטא לעני העליון. ומה הקשר? מי רוכב במרכבה? לא אנחנו. העני העליון רוכב במרכבה, האות חטא מסמלת כבר את המצב שבו הגענו לנקודה שזה העני העליון שיושב בבית המקדש ומריץ את העניינים. זה לא שאנחנו, איך נראה מצב תודעתי כזה? זה לא שאנחנו נהיינו זומבים. אנחנו עדיין, אנחנו היחידים שיכולים לבחור, תזכרו, יש לנו רכיב תודעתי שנקרא האות ב' שמסמל את הבחירה. אנחנו הקוסם. אבל אנחנו מגיעים לאיזשהו מצב שכל שאנחנו עושים זה בוחרים. אנחנו כבר לא משתמשים בהיגיון באותה צורה שאנחנו משתמשים בה היום. היום אנחנו קמים בבוקר, ואנחנו הולכים לעבודה, ואנחנו חוזרים מהעבודה, ואיזה מישהו חותך אותנו, ואנחנו אומרים, רגע, אם אני אחתוך אותו חזרה, אז יהיה ככה, ולא יהיה ככה, טוב, לא נעשה את זה. אנחנו מחליטים. ואז אנחנו מחליטים ככה, ואנחנו מחליטים ככה, אני אלך לחנות, אני לא אלך לחנות. רגע, מה כדאי? כדאי להתפטר מהעבודה? לא כדאי להתפטר מהעבודה. אנחנו משתמשים בהיגיון על מנת לקבל החלטות.
כאשר אנחנו מגיעים למצב שאני העליון משדר דרכנו, כל ההחלטות נעשות על ידי האינטואיציה. זה לא שאנחנו לא משתמשים בסוחל יותר, בוודאי שכן. יש לנו את האות ה, היא עדיין קיימת. אנחנו משתמשים בסוחל על מנת לחשב. אבל המחשבה, לחשוב, אנחנו משתמשים בה רק על מנת לנתב את הפעולות שלנו. יש משהו שאנחנו יודעים, שאני העליון אמרנו שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים לחשוב איך לעשות אותו. ואז הוא נותן לנו אינטואיציה. ואנחנו מקבלים עוד רמז ועוד רמז. אנחנו מגיעים לאיזשהו מצב שאנחנו הופכים סבילים למה שמעלינו ופעילים למה שמתחתנו. תכף נבין את הנקודה הזאת עוד יותר. וזה האיזון. אומר, איזון, מה אני מתכוון איזון? איזון בין סביל לפעיל. איזון בין החלק שבנו שהוא סביל למשהו, שהוא מגיב למשהו, שהוא משרת משהו. את מה אנחנו משרתים? תעני העליון. לבין החלק שהוא פעיל, שהוא שולט. במה אנחנו שולטים? בגוף. רוב האנשים מסביבנו לא שולטים בגוף שלהם. מה זה גוף? גוף זה תחושות. גוף זה תשוקות. גוף זה רגשות. התחושות שלנו יוצרים רגשות. ורוב האנשים על פני הפלנטה נשלטים על ידי הרגשות שלהם, וזוהי הנקודה החשובה ביותר על האות ח'. האות ח' מסמלת את השליטה ברגשות. שימו לב שהפרש פה אין לו מושכות. הוא שולט בסווינקס, גם בשחור וגם בלבן, בעזרת כוח המחשבה. הוא לא צריך מושכות פיזיות. יש פה שליטה מלאה ביכולת השכלית, שליטה מלאה בגוף. שימו לב שהזנבות שלהם מקופלות מתחת לגוף, הם כנועים. במצרים העתיקה היה תמיד, הסתכלו בכל הסרטים ובתמונות, אתם תראו ליד המלך יש עריות. המלך המואר, היה לו כוח שהוא יכל ממש לשלוט באריה. לשלוט באריה. איזשהו מצב תודעתי מעל ומעבר. Okay. איך אנחנו סבילים למעשה, כאשר אנחנו מגיעים לאיזון הזה, אנחנו סבילים לאינטואיציה. האינטואיציה מגיעה מהאני העליון. האינטואיציה פעילה כלפינו. האינטואיציה היא למעלה, אמרנו, האינטואיציה מגיעה מהאני העליון. היא מגיעה דרך הסוחלת. לכן רוב האנשים מרגישים שהאינטואיציה היא נקבית. גם אבן שושן מתרגם אינטואיציה בתור רוח הקודש. אבל היא מגיעה מהאני העליון, הסוחלת רק מעבירה את המסר. אז האינטואיציה מפעילה אותנו במצב הזה, ואנחנו מפעילים את הגוף. מה זה אומר להפעיל את הגוף? זה אומר שכבשנו את הרגשות, זה אומר שכבשנו את מצבי הרוח. ועל זה אנחנו נדבר היום, כי זה חשוב, זה חשוב. אי אפשר להגיע להערה בלי לכבוש את מצבי הרוח. מה זה לכבוש את מצבי הרוח? זה לא אומר להדחיק את הרגשות. מה עדיף? לתת לרגשות לשלוט בנו או להדחיק אותם? שאלה מעניינת. אני לא יודע. עכשיו זה תלוי בבן אדם. ותלוי ברגשות. פגשתי לפני כמה שבועות, ממש לא לפני הרבה זמן, אדם אלים, היה לי איזושהי אינטראקציה עם אדם, הוא החליט שהוא עצבני ושהוא רוצה להפליק לי, לכסח אותי. אני לא יודע ממה פחדתי יותר, שהוא יפגע בי או שחס ושלום אני אגיב ואפגע בו. ויצאתי מזה בלי אינטראקציה פיזית. הבן אדם הזה לא שולט ברגשותיו. לא שולט. כשאתה מסתכל על בן אדם שנכנס לאיזה שטוזה, אתם מכירים כזה? זוכר פעם הייתי ברכבת כזאת,
איזה עיר זאת הייתה? זה לא היה בוסטון. זה לא היה פורטלנד, פורטלנד, זה היה בפורטלנד. אני חושב, לא זוכר כבר, אני חושב שזה היה פורטלנד. ונסעתי ב... זה כזה כמו סטריט קאר כזה. ונסעתי והיה שם איזה בן אדם קצת שיקור שהציק לאיזה בחורה, ואמרנו לו לא להציק לבחורה, ואז הוא התעצבן וכך וכך, ואז שתי חבר'ה קמו עליו, הוא ירד מהרכבת. ואני על הרכבת, הקרון הזה, והדלת שלו עדיין פתוחה. והשניים ירדו, והוא כזה התלהם, ואחד מהשניים הזה בא אליו, ובום, נתן לו אגרוף בפרצוף, הוא טק, נפל אחורה, נפל, דפק את הראש ברצפה, שיקור. והם שניים ברחו. עכשיו מיד ראיתי שהוא התחיל לדמם, אז ירדתי מהרכבת. ירדתי מהרכבת, אמרתי, נזמין אמבולנס, נעזור לו. וואלה, ירדתי מהרכבת, הקרון נוסע, והוא קם. עכשיו, היה לו ביד סקית עם קופסאות שימורים. והוא הסתכל עליי, עכשיו, אני באתי לעזור לו. אני לא יודע אם הוא זיהה אותי מהרכבת, שאמרו להפסיק להציק לבחורה או לא. אבל פתאום הוא הסתכל עליי, ובא עליי. הוא מדמה מהראש ובא עליי. עכשיו, הסתכלתי לו בעיניים. וראיתי, אני זוכר, זה היה פעם ראשונה שהסתכלתי למישהו בעיניים שהיה במצב תודעתי כזה. אני, המבט הזה של הבן אדם ש... אתה לא יכול לדבר איתו בהיגיון. אתה לא יכול. הוא שונא, שנאה, ויהרוג אותך אם הוא יכול. ונפנה עליי את הסקית עם הקופסאות שימורים, ואני הזזתי אחורה, והוא איבד שימורי משקל, נפל עוד פעם. נפל עוד פעם, כזה חצי איבד הכרה, חצי לא איבד הכרה, באו עוד שני אנשים, שענו אותו אל הקיר, ואז באו שני שוטרים, ותה-תה-תה. מבט כזה, ואותו מבט ראיתי של אותו בן אדם לפני כמה שבועות, שנכנס לאיזה עצבים, על איזה משהו. ראיתי זה בעיניים שלו. עלתה האש לשכל, וזהו, הכל מלא אשן, אתה לא יכול לדבר עם בן אדם כזה. זה ילד, זה בן אדם שלא שולט ברגשותיו. זה בעיה. יש כל מיני סוגים של אי שליטה ברגשות. גם פחד זה חרדה, דיכאון, תשוקה לאוכל, חומרים משנה תודעה, התמכרויות למיניהם. יש איזשהו רגש, והרגש הזה שולט בנו, וכבר אין לנו שליטה על הגוף. זה... הגוף שולט בנו. זה לא מצב מואר. אוקיי? תסתכלו על הצ'ריוטי. תסתכלו על הכתפיים שלו. יש לו בדרגות האלה פה, לא זוכר איך קוראים לזה באנגלית, שימו לב שזה נראה כמו ירח. כל מקום שאתם רואים בתרו הירח, אתם יודעים שמדובר בסוחלת, בצד הנקבי, בלונה, והרגשות, ושימו לב שבצד אחד יש פרצוף שמח, ובצד אחד יש פרצוף עצוב, ומי שרואה מספיק גדול, פרצוף כחול, כחול זה תמיד מים, מים זה רגשות. למה? כי כל הרעיון פה, יש לנו ספינקס אחד שחור, ספינקס אחד לבן, אנשים חושבים שהרגשות הלא טובים צריך למגר אותם, ואת הרגשות הטובים צריך לפתח. אבל זה לא נכון. הרגשות הטובים והרגשות הרעים זהים. הרגשות הרעים מפתחים אותנו, הם הזרה, אז אנחנו צריכים לקבל אותם באהבה ובשמחה, בדיוק כמו הרגשות הטובים. אנחנו צריכים לשמור על עצמנו בלי התלהבות והתלהמות, לא מהרגשות האלה ולא מהרגשות האלה. כי על כל היי יש לא. ואם ניתן לעצמנו להיות באקסטאזה, היום לא מחורת, נהיה למטה. מכירים את זה? שאני יודע, אנחנו באיזשהו, יש איזשהו שינוי תודעתי, או שהישנו, או שלא יודע מה קרה, או שזכינו בלוטו, או שקיבלנו עבודה, ואנחנו בסטאזה, בהיי, בהיי, בהיי.
ואז פתאום באה המציאות ותופחת על פנינו. אבל אם אנחנו רגועים, קול, אנחנו, מה שנקרא, even keel, קוראים לזה באנגלית, שזה ביטוי מעולם הספנות, שאנחנו מאוזנים. אנחנו לא מתלהבים יותר מדי, ולא מתרגשים יותר מדי כשמשהו רע קורה. כי אנחנו מבינים שהרגשות הרעים יש להם תפקיד. התפקיד שלהם לפתח אותנו. הרגשות הטובים, גם הם יש להם את ה... זה אשליה, גם להם יש את הרוע שלהם. כי הם למעשה מביאים אותנו לאיזשהו גובה שממנו אנחנו נופלים. לא אומר שאי אפשר לשמוח. לא אומר שאי אפשר להיות עצובים. אבל צריך להיזהר לא ללכת לא גבוה מדי ולא נמוך מדי. זה הרעיון של איזון הרגשות. האות ח' כל אות ב... נסתכל פה, אתם תראו. כל אות ב... אותיות העבריות מסמלת איזשהו מזל של הזודיאק. ושימו לב שהאות ח' היא כחולה, היא נמצאת, היא מסמלת את אחד מהמזלות. נכון, יש לנו את הפלנטות, את שלושת הפלנטות הנסתרות שהן באדום, שבע הפלנטות שאנחנו רואים. הרי כל האסטרולוגיה כולה היא למעשה שפה של התודעה. בדיוק כמו אותיות העבריות, בדיוק כמו עץ החיים, בדיוק כמו קלפי התרו, בדיוק כמו שחמט. שחמט זה למעשה, המשחק שחמט הוא למעשה איזשהו מפה של התודעה. גם בלכימיה יש לנו מפה של התודעה. גם בבודה יש מלא מלא מפות, וכל המפות מציינות בדיוק אותו דבר. וגם באסטרולוגיה, האסטרולוגיה העתיקה היא למעשה מפה של התודעה, היא משל. יש אנשים שנמשכים לאסטרולוגיה וככה הם מבינים את זה, ויש אנשים שנמשכים לזה ונמשכים לזה. והאות ח' כמו שאתם רואים מסמלת איזשהו מזל, היא מסמלת מזל סרטן. מזל סרטן למי שמבין באסטרולוגיה, וזה לא אני דרך אגב, אבל אני יודע ממש קצת. מזל סרטן נשלט על ידי הירח. The moon controls cancer, rules cancer. מה זה מון? מון זה, זה הלבנה, זה הרגשות, זה הסוחלת. זה הסוחלת, זה הצד הנקבי. אז אם המון שולט באות חטא, שכבר אמרנו, שאנחנו צריכים להיות נקביים, אנחנו צריכים להיות סבילים, זה אומר שאנחנו צריכים לשלוט ברגשות, על מנת לשלוט במרכבה. כי מי שבאמת שולט במרכבה זה הסוחלת, כיוון שהסוחלת מקבלת הוראות דרך האינטואיציה. כל מה שאנחנו עושים זה מתירים לה. אנחנו חייבים לשלוט, לשלוט ברגשות. Okay? כל הרעיון באיזון זה להבין, להבין את, את הרעיון של צחוק ובכי, של קומדיה וטרגדיה. צחוק ובכי זה דברים מאוד מאוד קרובים. דבר שאנחנו בוכים עליו היום, אנחנו צוחקים עליו מחר. אוקיי? אז תקלים אחורה, אומרים, איזה קטע, עשיתי ככה, עשיתי ככה, וואי וואי וואי, איך זה הפריע לי, איך זה הטריד אותי. אוקיי? יש גם מקרים שאנחנו כל כך כבר במצב כל כך מגוחך וכל כך סובלים שאנחנו מתחילים לצחוק. יש גם הרבה אנשים שמתוך הסבל מוציאים הומור. הרבה קומיקאים הם אנשים שסובלים המון. Okay. אז יש פה איזשהו, יש פה איזשהו איזון, כמו השמונה. שני צדדים שהם מראה אחד של השני. אנחנו חייבים למצוא את האיזון. יש רגשות שאנחנו צריכים למגר מתוכנו. בפילוסופיה העברית העתיקה, כל הנושא של תורת הרגשות הוא מאוד מאוד פשוט. באה תורת הרגשות ואומרת לנו, יש רק שני רגשות. רגש אש ורגש מים. עכשיו, כל רגש יכול להיות או רגש נעים או רגש לא נעים, רגש טוב או רגש רע. יש אש טובה ויש אש רעה. אש רעה, גאווה, כעס, זעם, חרון, מדון, זה לא רגש, אבל אתם מבינים מה אני מתכוון. יש רגשות אש טובים,
כמו אהבה, כמו התפעלות, כמו עונג, אש, חום, הערכה, כל מיני כאלה. וגאווה, יש גם גאווה טובה, ויש רגשות מים טובים ורגשות מים רעים. רגש מים גבורה, גבורה זה רגש מים. גבורה היא אנרגיה מגבילה. זה רגש מים, זה, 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 זה רגש טוב, זה רגש בריא. יש סוג מסוים של אהבה שהוא נחשב מים. יש כל מיני. יש כמובן רגשות שליליים, שזה עצב, וזה דיכאון, וזה כל מיני כאלה. פחד, פחד זה מים, רגש מים. רגשות מים מכבידים עלינו. אתה יכול להסתכל על בן אדם, אמרתי זה כמה פעמים בתוכנית הזאת, אתה יכול להסתכל על בן אדם, ואתה רואה לפי הכתפיים שלו, מה המצב הרגשי שלו. הכתפיים הם השפה של הרגשות. לכן פה בצ'ריות, הרגשות נמצאים לו על הכתפיים. כאשר הכתפיים שפופות, אתה יודע שבן אדם מפחד, כשאנחנו שפופים, אנחנו מגינים, מגינים על החזה. כאשר אנחנו גאים, לא מפחדים, עומדים ככה בגאון, זה כבר רגש אחר, ויש כל מיני נואנסים, אתה מסתכל על על הכתפיים של אנשים שממש טובים בזה, אתה מסתכל על הכתפיים של הבן אדם, אתה קורא את הרגשות שלו. יש כל מיני עמידות גאות, שהחזה ככה זה, יש עמידה שאתה שוויצר, ויש עמידה שאתה בטוח בעצמך, ויש עמידה שאתה איתן וחזק ומביע עמדה, וגם בכתפיים שפופות, יש, שאנחנו צוחקים, אני אחזור לכתפיים הזה, שאנחנו צוחקים, אנחנו לא צוחקים ככה, אנחנו צוחקים ככה, כתפיים נפתחות. וכאשר אנחנו שפופים, יש שפיפות מפחד, יש שפיפות של דיכאון, ראיתם פעם בן אדם מדוכא, הכתפיים שלו, ככה, כזה, ממש ככה. עכשיו, אם בן אדם חרד, הכתפיים שפופות, בן אדם יהיה חרד כל חייו, יגיע לסוף חייו, וואלה, גיבנת. Okay? נושא מסע. הגוף מתרגל. ויש רגשות, יש רגשות שצריך למגר, למגר לחלוטין. בתורת האקולט, מדף נמור בספרה, מזכירה שני רגשות מאוד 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 שליליים, שהיא אומרת שהרגשות האלה אנחנו חייבים למגר, וזה רגש החרטה ורגש הרחמים העצמיים, והיא אומרת שהרגשות האלה מרכיבים אותנו, מחלידים אותנו, הורגים אותנו מבפנים. זה רגשות בלי תועלת, אומרת אין דבר טוב שאפשר להגיד על רימורס, על חרטה. שימו לב דרך אגב לקרבה בין המילה חרטה לחרדה. אין דבר טוב שאפשר להגיד על חרטה. אני יודע, אני בן אדם שהתחרטתי על הרבה דברים בחיי. היה תקופה שהייתי אומר שלא התחרטתי על כלום. אבל לאט לאט הבנתי שיש דברים שאני מתחרט עליהם. אבל מה? יש הבדל בין ללמוד את הלקח ולהפיק את הלקחים ולהמשיך הלאה, לבין להתבוסס בחרטה. אנחנו לא יכולים להחזיר את הנעשה. בזבוז זמן. בזבוז זמן. כל דבר שקרה, קרה מסיבה מסוימת. על מנת שנלמד. מאיפה אנחנו יודעים? אולי באנו לגלגול הזה על מנת ללמוד את הלקח הזה? זאת אומרת שאנחנו צריכים לשמוח שזה קרה, שעשינו את זה, כי למדנו את הלקח. איזה יופי, עשיתי את מה שאני צריך לעשות בגלגול. מעכשיו, הכל זה מה שנקרא בונוס. כל דבר שאני אלמד, כל דבר שאני אעשה, כי כבר עשיתי את מה שצריך לעשות. אז כל דבר שאתם מתחרטים עליו, תשחררו, תשחררו. אם למדתם את הלקח, כי אם למדתם את הלקח, אז יצא פה משהו טוב. ורחמים עצמיים אותו דבר. רחמים עצמיים לא מביאים אותנו לשום מקום. מה שנקרא, מערבולת שמחזירה אותנו לאותו מקום שוב ושוב ושוב.
אנחנו בוחרים, אנחנו בשליטה. רחמים עצמיים זה מנחם, מנחם אותנו לרחם על עצמנו. אבל זה מגביל אותנו. זה מגביל אותנו, כי זה משאיר אותנו באותו מקום קטן. מקום לקום ולומר, לא, אני אשנה את עתידי. ופה אנחנו נכנסים, אנחנו עושים לעניין הזה של איך אנחנו שולטים ברגשות. יש לנו כל מיני מגבלות בחיינו. לכל אחד יש את הקשיים שלו. תראו לי בן אדם שאין לו קשיים ומגבלות. המגבלות שלנו נועדו לפתח אותנו. הם מגיעים מהחיים הקודמים שלנו, או מהחיים הקודמים, או משהו שאני העליון שלנו, שזה אנחנו, החליט שאנחנו צריכים בשביל העתיד. הגענו לפה, לגלגול הזה, עם מגבלות מסוימות, זה בגלל שאנחנו זקוקים להם. והמטרה היא להתגבר עליהם. ורחמים עצמיים זה כמו, אתן דוגמה, זה כמו בן אדם, אני יודע, מכניסים אנשים לחדר ואומרים לכולם, כל אחד צריך לפתור פאזל. צריך לפתור פאזל, זה העניין. או ניקח דוגמה הרבה יותר הגיונית שכולם מכירים, זה הולך לבית ספר. צריך ללמוד משהו. דרור בן אדם שהולך לבית ספר, הולך לאוניברסיטה, ואתם רואים אותו יושב ככה שפוף, ואתם הולכים, מה קרה? הוא אומר, וואי, איזה בסה, אתה לא יודע. אני לא יודע כלום ממה שאני צריך ללמוד. טוב, אתה צריך ללמוד. כן, אבל אני לא יודע כלום, אני לא יודע כלום. כאילו, עוד לא למדתי כלום. אתה בסדר, אתה פה בשביל ללמוד. זה רחמים עצמיים, זה לא הגיוני, זה לא הגיוני. כי המגבלות שלנו, לבכות על המגבלות שלנו, זה כמו להגיד ביום הראשון של הסמסטר, שאנחנו בוכים על זה שעוד לא למדנו. זה המגבלה, זה מתנה. זה מתנה. אנחנו צריכים ליהנות ממנה. ולהתגבר עליה. החולי והקושי שלנו יוצרים את מצבי הרוח שלנו. מצבי הרוח יוצרים את הרגשות. אנחנו חייבים לכבוש אותם. חייבים, חייבים, חייבים לכבוש אותם. אין לנו ברירה. אז איך עושים את זה? אז קודם כל יש שני דברים שאני אציין פה. הדבר הראשון שצריך לזכור, זה צריך, כמו שאמרתי, לא להתלהב מהטוב ולא להתלהב יותר מדי מהרע. אני בן אדם שאחד השטיקים שלי, שאני צריך ללמוד להתגבר עליהם, עם השנים אני לומד, צערי לאט לאט, זה שאני יותר מדי דרמטי. בא משהו טוב, אני באקסטזה. בא משהו רע, אני וואי, וואי, וואי. זה לא טוב. אני חושב שהתחלתי לספר פה איזה סיפור פעם, והפסקתי כי לא זכרתי אותו כל כך, ומאז נתקלתי בו שוב, אני אספר אותו שוב, זה סיפור של דניז לין, אני חושב, כתבה את זה, דניז לין. על איזה אחד, איש זקן, שמצא סוס. מצא סוס יפה. כל אנשי הכפר באו אליו, אמרו לו, בונה, אתה בר מזל, מצאת סוס כזה? הוא אומר, אולי. אולי אני בר מזל, אולי לא. אבל היום למחרת, הסוס נעלם. ברח, לא היום למחרת, אחרי עבר קצת זמן, וזה חרש עם הסוס, לא יודע מה עשה. סוס נעלם. כולם באו לנו, וואי, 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 אין לך מזל, הסוס נעלם. הוא אומר, אולי. אולי כן, אולי לא. כל מה שאתם יכולים להגיד, זה שהסוס נעלם. לא יכול להגיד שיש לי מזל או אין לי מזל. איך אתם יודעים? עברו כמה ימים, הסוס חזר ואיתו להקת סוסים פראיים. הכניס את כולם לאורווה, התחיל לאמן אותם אחד אחד, וכולם באו אליו ואמרו לו, וואי וואי, כמה מזל יש לך, כמה סוסים יפים. אולי, אולי. כל מה שאתם יכולים להגיד זה שיש לי סוסים. אם יש לי מזל או אין לי מזל, אנחנו לא יודעים. עלה הבן שלו על אחד הסוסים, ניסה לאלף אותו, הסוס העיף אותו, שבר את שני הרגליים. שתי הרגליים. כולם באו ואומרים לך, אין לך מזל, נראה. פרצה מלחמה.
מלחמה שכולם ידעו שמי שהולך למלחמה הזאת לא יחזור ממנה. את הבן שלו לא לקחו. לא לקחו בגלל ששברו לו רגליים. יש לך את המזל, נראה, נראה, נראה. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. מה המוסר ההשכל של הסיפור? שאנחנו לא יודעים מה יהיה מחר. בא אלינו איזשהו משהו רע, אנחנו נכנסים לסצנות, סרטים, חבל הזמן, מה זה נטפליקס? לא, הכל בסדר, הכל יסתדר, אנחנו לא יודעים מה יהיה מחר. אותו דבר עם הדברים הטובים. וואי וואי, אני ככה ואני ככה, ואני... לא, הכל בסדר. אז זה הדבר הראשון. הדבר הראשון, הצעד הראשון שאנחנו יכולים לעשות על מנת לשלוט ברגשות, זה לאזן אותם, לא לתת להם לעלות לא יותר מדי למעלה ולא יותר מדי למטה. הכל בסדר, הכל בסדר. גם כשמשהו רע קורה, לתת לעצמנו להרגיש אותו. אסור להדחיק את הרגשות. אבל לתת לו, לתת לו לעבור דרכנו. זוכר לפני שנים, שנים, הייתי באיזשהו מקום, וחבר טוב בא אליי ואמר לי, דיברנו על בכי. אמרתי, אני לא בוכה. הוא אמר לי, וואלה, אתה לא בוכה? חבר טוב בארצות הברית. אמרתי, לא, לא בוכה. לא, לא, לא בן אדם בוכה. והייתי גאה בזה שאני לא בוכה. אמר לי, ארז, בכי זה כלי, זה כלי חשוב. אני חושב שאתה מפספס פה משהו. עצבן אותי שאמר את זה. היינו, אתה יודע משהו שאני לא יודע. צדק. לקח לי זמן ללמוד לבכות. כאשר אנחנו בוכים, מי שיודע, מי שמכיר, שאנחנו נשטפים, נותנים לבכי ככה, שזה מגיע כבר, שוטף אותנו, אנחנו מרגישים 20 קילו קלים יותר. כשסוף סוף נתנו לעצמנו לבכות. זה כלי, כמו לצחוק, ואני אומר, אני לא צוחק, אף אני לא צוחק, אני לא צריך את זה. זה לא טוב. עת לצחוק ועת לבכות, אמר שלמה המלך, נכון? אז זה חשוב, ואנחנו חיים בחברה שבעצם מביישת גברים שבוכים. דרושה עוצמה, עוצמה להרגיש את הרגשות. הגבר, גבר הזה, שאולי רץ קדימה לשדה הקרב עם האוזי, או התבור בימינו, אנחנו. יש לו אומץ, איזה אומץ צריך. אבל אינו מסוגל לדבר על רגשותיו. ולהפך, זה שכל היום רגשי, רגשי, אבל רק רואה את הצל של עצמו, עושה פיפי במכנסיים. אז לא פה ולא פה. אבל חשוב, חשוב, אסור להדחיק את הרגשות. אז הדבר הראשון זה ללמוד לאזן אותם טיפה. לא יותר מדי גבוה, לא יותר מדי נמוך, וכשמשהו מגיע, לתת לו לעבור דרכנו, ולא להתבייש, לא להתבייש להביע ולהרגיש את הרגש. והדבר השני, שאני יכול להגיד על שליטה ברגשות, זה טריק מאוד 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 פשוט. הרי למדנו שהסוחל והסוחלת, האות ד' והאות ה', אם היה לי פה תלוח, הייתי מצייר, סוחל, סוחלת, אם אתם זוכרים. למדנו שהסוחל והסוחלת, חוכמה ובינה, יש ביניהם מערכת יחסים. הסוחל הוא פעיל, הסוחלת סבילה, הסוחל הוא אדם, הסוחלת חווה, מלשון חוויה. היא אינה עושה דבר אלא אם הרגלנו אותה. כל דבר שקורה לכם בדמיון, כל פעולה אוטומטית שאתם עושים, לימדתם את הסוחלת. שום דבר היא לא עושה בלי שלימדנו אותה. היא מגיבה אוטומטית. אם אתם רגילים כל ערב לאכול סוכריות לפני השינה, יגיע שעת שינה, אתם יבוא לכם סוכריות עם הנטפליקס. או שוקולד, או מילקי, או לא יודע מה אנשים אוכלים. ואם תרגילו אותה שאחרי 20:00 אתם לא אוכלים, לא תאכלו. אשר אנחנו רגעים אלה שלוקחים טישו, ולוקחים תמיד שניים, צ'יק צ'יק.
אם הרגלתם את הסוחרת לקחת שתיים, באיזשהו שלב אתם תיקחו שתיים בלי לשים לב אפילו. או כשאתם, אני יודע, מגרד לכם קצת, אתם עושים ככה. כל דבר שהסוחלת עושה, אתם הרגלתם אותה לעשות. בדיוק כמו שהעולל מלמד את הסוחלת ללכת עבורו. הסוחלת היא מכונה. מכונה שלומדת עבורך, והיא נותנת לך להיות בשליטה מלאה. היא לא יודעת מה טוב ומה רע. לא טוב לך להשמין. אולי אתה כוכב קולנוע ואתה צריך להיות 200 פאונד בשביל איזה סרט. או אולי, לא יודע מה. בעיראק של פעם, אישה שמנה הייתה אישה מושכת. לא כמו היום שהסקיני מיני. כולם רזות, רואים להם את הצלעות. היו גברים אהבו נשים עם תחת. אישה הייתה צריכה להשמין. הסוחלת לא יודעת מה טוב, מה רע. לא מעניין אותה. אתה תחליט. היא מצייתת לאימה הכהנת הגדולה. היא מצייתת לעני העליון. היא מצייתת לבעלה הסוחל. הוא עושה את הכל באופן אוטומטי. וזה אומר שהיא גם באופן אוטומטי יוצרת את הרגשות. ג'ו דיספנזה, אמרתי כבר, אמר לנו שאנחנו מכורים לרגשות שלנו. והבעיה שאנחנו נקלעים לאיזשהו לופ עם הרגשות. יש עונג בלהתיר לעצמנו לכעוס. מרגישים צודקים, מעצבן אותנו, מנצלים אותנו. יש בזה איזשהו עונג. תמיד שבאים אל האנשים לסשן של ייעוץ, אומרים לי, אבל למה זה קורה לי ככה, ולמה זה קורה לי ככה, וזה, ואני תקוע ברגש הזה וברגש ההוא, אני תמיד אומר להם, ומה אתה מרוויח ממנו? מה הכיף ברגש הזה? מה פתאום כיף? מה הכיף? וואלה. תמיד מוצאים משהו. רחמים עצמיים, יש איזשהו עונג. אנחנו מרחמים על עצמנו, אנחנו מרגישים שמגיע לנו, מרגישים מסכנים כאלה, שמרחמים על עצמנו. אולי גם אחרים ירחמו עלינו. יש איזשהו עונג בזה. בכל רגש יש עונג. הנקודה הזאת שאנחנו כועסים, אנחנו מתירים לעצמנו לכרוס. אוקיי? אנחנו מפחדים, אנחנו נשארים בטוחים. לא, אני מפחד, לא רוצה לעשות את זה. לא רוצה לעשות את זה. אז יש איזשהו, התמכרות ואיזשהו מעגל, נכנסנו לדוגמה, בן אדם, אומרים שבן אדם שהיה בתרבות עוני, רוב הסיכויים שישאר עני לשארית חייו. למה? בגלל שהוא רגיל, הוא רגיל לחשוב על עצמו כבן אדם עני. אני לא מהעשירים, אין מצב שאני ארוויח כסף. זה עניין של תרבות, עניין של תפיסה. אז מה קורה? אנחנו, בוא נניח, בן אדם לא שפר עליו מזלו ואין לו כסף. הוא מגיע הביתה כל ערב מהעבודה ותוכן וזה, והוא מנסה לצאת מהמעגל. ומגיע הביתה בערב ומרחם על עצמו, וטוב, מחר עוד יום, ואיזה בסה, וזה. ברגע שהוא חושב על הדברים האלה, מה קורה? עולים לו דברים לא טובים בדמיון. וואי, אני צריך לשלם את הזה, ואני צריך לשלם את ההוא, ואיזה בסה, והמעגל נמשך. באה התורה העברית הקדומה ואומרת לנו, תקשיב, אתה לא יכול לשלוט ברגשות שלך. הסוחלת שולטת ברגשות. כל מה שאתה צריך לעשות זה לשלוט בסוחלת. אל תנסה לשלוט ברגשות. פשוט תכתיב לסוחלת תמונה אחרת. במקום לחשוב על עצמך כעני, שאתה מגיע הערב בערב הביתה, וכזה בבאס הזה, פשוט תשב ותדמיין, כל פעם שבאה לך מחשבה של באס על הכסף, תדמיין את עצמך, ממש תדמיין אם אתה יכול, בתמונה, תדמיין את עצמך, מבסוט, יושב, לא, איזושהי תמונה, שתיתן לסוחלת לייצר לך אנרגיה נעימה.
אם אתה בן אדם עצלן, תדמיין את עצמך, קם בבוקר, ב-6 בבוקר, קופץ מהמיטה. אני לא מצליח, אבל אני לא מצליח, וואי. עוד פעם, אתה קם בבוקר ואתה לא מצליח, קמת ב-8:30 ואתה מתבאס. אז אתה מתבאס, אז זה מזין את זה, מזין את זה, והסוכלת עושה את אותו הרגל יום למחורת, גם יהיה לך קשה לקום. אבל אם אתה תזין את הסוכלת בתמונת הדמיון שאתה רוצה, או בחשיון הדמיון שאתה רוצה, לאט לאט היא תיצור את המציאות הזאת עבורך, היא תשנה את הוויברציה שלך, ואתה תהפוך למה שאתה חושב עליו, למה שאתה מדמיין. אז כל דבר שמציק לכם, תשבו ותיצרו תמונת דמיון, איזה 5-6 תמונות דמיון, שממש האידיאל ההפוך מהמחשבה הרעה הזאת שכל הזמן תוקפת אתכם. וכל פעם שהיא עולה, תזכרו בזה, ותציגו את התמונה הטובה, את התמונה, לדוגמה, בן אדם פחדן, בן אדם שכל הזמן מפחד, מפחד מהצל של עצמו. דמיין את עצמו אמיץ, דמיין את עצמו הולך זקוף, בן אדם שפוף, כולם אומרים לו, אתה שפוף, שוכח. דמיין את עצמך זקוף, דמיין, כל פעם, דמיין את עצמך זקוף, לאט לאט הסוכלת תהפוך אותך, היא תשלוט ברגשות. כל מה שאתה צריך לעשות זה לשלוט בה. ואיך אתה שולט בה? על ידי שליטה במחשבה. אתה לא יכול לחשוב על משהו רע אם באותו זמן אתה חושב על משהו טוב. Easier said than done. אבל למעשה זה יותר קל ממה שחושבים. הסיבה שאנחנו לא עושים את זה, כי אנחנו שוכחים. שוכחים. אני מכיר מישהו שעשה כתובת קעקע פה, באמת להזכיר לו. לחשוב חיובי. הוא חשב מה שהוא רצה, הוא רצה להיות, הוא אמר לי כל הזמן, הוא רוצה להיות VP בחברת הייטק גדולה. היום, אני לא יודע, הוא גר בניו יורק, משלם $8,000 שכר דירה. לא יודע מה, איזה דרגה הוא באיזה... לא חשוב שאם זה עשה אותו מאושר או לא מאושר, אבל... הוא מימש את מה שהוא רצה על ידי כוח המחשבה. זה השיטה, זה השיטה להגיע לאיזון. זה השיטה לאלף את הרגשות. הסוכלת תאלף את הרגשות. אתם רק צריכים לאלף את הסוכלת. אילוף הסוכלת נעשה על ידי המחשבה. טוב. אני חושב שזהו להיום. יש בה... כן, זהו להיום. אז עוד חטא. ובזה... סיימנו אותה ונשלם, למדנו את כל חלקי התודעה, את האות ב', ג', ד', ה', ו', ז' וח', את תשומת הלב, הזיכרון, הדמיון, ההיגיון, האינטואיציה וההבחנה והאיזון בשלמות, השלמות ליצירת המרכבה, חלקי התודעה. בסדר? שבוע הבא אנחנו נעשה את האות סמך, אחת האותיות האהובות עליי. זה חוק תודעתי מעניין. נעשה גם סיכום של כל חוקי התודעה שעובדים על התודעה שלנו בכל זמן נתון. בשבוע לאחר מכן נעשה כמובן את האות תף. בסדר? יופי טופי. ימי ימי. איפה? מה נשים? נשים את זה. לא, רגע, יש לי. נשים את זה. וואלה. טוב, שאלות, הערות. אני רוצה להגיד משהו. כן, פורטונה, מה שלומך? תודה, הכל בסדר. יש תרגיל שאפשר באמצעותו להמחיש בצורה מאוד פשוטה את השליטה של הסוכלת. אוקיי, ספרי לנו. לוקחים את היד אחורה ורק לזכור את הזווית שהגענו אליה. אוקיי. ועכשיו להחזיר אותה למקום, לעצום עיניים, לא להחזיר אותה רגיל,
לעצום עיניים ולדמיין שאנחנו לוקחים את היד אחורה, הכי רחוק שאנחנו יכולים. ועכשיו לקחת אותה באמת שוב אחורה. יותר בדרך... אחורה יצא לי. כן, הזווית גדלה. נכון, למה זה? כי זה מה שאמרת לה, זאת התמונה שיצרת. איזה יופי. איזה יופי. תודה, תודה. באיזה מסגרת, זאת אומרת, תני לנו קונטקסט, הקשר ל... איך אני עושה שכולנו נראה פה? רגע, תנו לי שנייה. רגע. הא-הא. הא-הא-הא. רגע. ככה. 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 וואלה. יופי, נחמד מאוד. יש לך עוד איזה טיפ? אני צריכה לחשוב. אבל אפשר... כן, בטח. כן. בטח. אם יש איזה מטוטלת למשל, אם לא אפשר לקשור משהו קטן עגול בחוט, להחזיק, לצייר קו ישר, להחזיק את המטוטלת בדיוק באמצע. עכשיו אם נדמיין לעצמנו למשל את האוטו האדום של הדואר, הולך ימינה עד הסוף, שמאלה עד הסוף, לאט לאט, המטוטלת תלך לשם למרות שלא נזיז אותה. להחזיק אותה ישר, יציב. זאת אומרת, הדמיון גורם לתנועה באופן אוטומטי. בדיוק. נחמד מאוד. אנחנו יכולים להשתמש בשיטה הזאת שפורטונה אומרת לנו לכל דבר, לא רק לדברים פיזיים, כמו התנועה של היד אחורה, אלא גם לנושא של הרגשות, גם לנושא של שליטה בתיאבון, גם לנושא של שליטה ב, ביכולות הגוף. כל מיני דברים כאלה. ברגע שאנחנו מבינים ש, שהסוכלת היא למעשה מחשב קוונטי, שאנחנו יכולים לאמן אותו לעשות כל דבר, אז אין סוף, אין סוף. אנשים שהם מתעסקים בספורט מבינים את זה, לפחות במישור הפיזי. אני זוכר ששיחקתי פינג פונג, אמרתי לעצמי איזה יום אחד, טוב, מה יקרה אם אני אנסה לשחק ביד שמאל? אני מכריח את עצמי לשחק ביד שמאל, לא משנה מה, אני אשחק ביד שמאל. וואלה, אחרי שלושה שבועות כבר שיחקתי לא רע ביד שמאל, באופן אוטומטי. זה קורה. אז אותו דבר, על אותו משקל, אפשר לאמן את הסוכלת, להרגיש דברים אחרים, לצאת ממעגל הרגשי שאנחנו כלואים בו. אביב, רציתי... ארז, ערב טוב. ערב טוב, מה נשמע? בסדר גמור. אני רואה אותך הרבה, אבל לא תמיד אני יכול לדבר איתך, כי זה לרוב זה יוטיוב. כן, שמח שאתה פה. שמח להיות פה. יש לי שאלה אליך. דיברנו על הבכי, ובעיקרון אני בא ואני אומר, אם אני יכול לשתות בזה, אז למה אני צריך לפקוט אם אני יכול לשתות בזה? אם אני מבין את המשמעות של זה, ו... ומה התוצר של זה, אז למה אני צריך לבכות? כי יום אחד פשוט בכיתי, תפסתי את עצמי ואמרתי, רגע, אבל אני מבין, ואז הפסקתי לבכות. ומאז לא הצלחתי לבכות עוד פעם. תראה. לא רציתי, כי אני לא רואה בזה שום היגיון, לא רואה בזה צורך. כן, אני מבין. תראה, יש בכי ויש בכי. יש בכי שאין בו תועלת, ויש בכי שיש בו תועלת. בכי שאין בו תועלת, זה שאתה בוכה על משהו שאתה לא יכול לשנות, ושאתה בוכה מאיזשהו מקום של רחמים עצמיים, או שאתה לא יודע מה לעשות, זה בכי לא טוב.
אבל יש בכי שהוא בכי טוב, בכי משחרר, בכי של משהו שהצטבר, רגשות שהצטברו, ולפעמים אתה אפילו לא יודע. ואתה מרגיש שאתה צריך לפרוק אותם. ובכי כזה הוא בכי טוב, זה כלי כמו כל כלי אחר. אז להגיד למה אני צריך לבכות, זה כמו להגיד, יש לי אוטו, אז למה אני צריך רגליים? אני כמובן מגזים, אבל זה הרעיון. זה כלי כמו כל כלי אחר שמאפשר לנו לפרוק רגשות שהצטברו. אבל יש אנשים שמחורים לבכי. אני משתמשים בבכי כל הזמן, בגלל שהם מחפשים את הפריקה הזאת. אוקיי? או כשהם בוכים, איזשהו משהו שהם מקבלים מזה. ואז הבכי עצמו נהיה הרגש הלא טוב שצריך להיפטר ממנו. הנה, הביטוי לרגש הלא טוב שצריך להיפטר ממנו. אז יש ויש. כשאני בכיתי, אני פשוט הרגשתי את השחרור הזה שזה עושה. ברגע שהרגשתי את השחרור הזה, אני יכול לחכות את זה. ברגע שחיכיתי את השחרור הזה, בלשון, כאילו, חיקוי. כן. פשוט זה לא בא עוד פעם, כי אני כבר מקדים את ה פיזי. סבבה. זה כבר בראש אני בוכה ועונה כבר, אני שואל שאלה וכבר עונה עליה. סבבה. אני בוכה ולא בוכה. כן, סבבה. שאלה אם זה נותן מענה, כמו שאתה אומר. תשמע. לא, זה לא סבבה, זה לא סבבה שהוא לא בוכה. הנה, גלי, קפצה. לא, כי הוא כל הזמן שוכח. אנחנו חוזרים לדיון של ההוא, של ההוא. בדיוק. כן. הוא כל הזמן שוכח שהראיתי לו שיש מחקר שמראה שברגע שאנשים שממש בדקו במעבדה את הדמעות של אנשים, וראו שדמעות של אנשים שהיו בתסכול, הכילו סוג של ציאניד. זה בעצם אתה מוציא רעל מהגוף שלך. איזה עוד כלי יש שיודע להוציא רעל מהגוף שלך שהוא לא בכי? כאילו הוא אומר ספורט, סבבה, זה מוציא, זה בטוח יוצא משהו. אבל איזה כלי אמיתי יש שהוא חזק כמו בכי? אני לא מכירה. תראי, גלי, אני חושב שזה מסוג הדברים שכשהעת מגיעה זה קורה. אני זוכר שבאותה תקופה שסיפרתי על הבן אדם הזה שאמר לי שבכי זה כלי, ואני זוכר שעברו כמה חודשים והוא עצבן אותי כזה, וחשבתי אז, וזה לא עזב אותי, כי אמרתי, רגע, האם זה נכון? האם יש כלי שאני לא יודע להשתמש בו? ואז עברה איזושהי תקופה, ועברתי איזשהו תהליך, וקרה מה שקרה, ואז כבר הגעתי למצב שהרגשתי צורך לבכות ולא ידעתי איך. וזה כבר היה עניין אחר. ברגע שאתה מגיע למקום שאתה מרגיש שיש לך צורך ואתה לא יודע איך, אז יש כל מיני טכניקות שמאפשרות לך לעשות את זה. היה לי לקוח שהיה בא לייעוץ איתי והיה אומר לי כך וכך ואני רוצה לבכות ואני לא מצליח. ואביו נפטר לפני כך וכך זמן, ואמרתי לו, מה מראה? הוא אומר, שירים, לא זוכר איזה שיר, שיר מזרחי כזה, על האבא, משהו כזה. אמרתי לו, תלך לאוטו, תפתח את הרדיו בפול ווליום על השיר הזה. וואלה, מתקשר לה למחרת, הוא אומר, אתה לא יודע, פתחתי את הרדיו, האזנתי למילים, אתה לא מבין מה קרה שם. וואלה, אנשים במגרש חנייה לא הבינו מי צורח בתוך האוטו. פרק. וזהו, והספיק לו. עכשיו, כל בן אדם וענייניו, ואני חושב שאם אביו מרגיש שכרגע זה לא המקום והזמן, אז אי אפשר, זה מסוג הדברים שאי אפשר להכריח. אבל יבוא לא, יום. בטח לא להכריח, אבל השאלה היא אולי איך מזהים את הצורך. אם הרבה מאוד זמן אתה לא משתמש בכלי, אז איך אתה בכלל יודע שאתה צריך אותו? יש דברים שאין ברירה אלא לתת להם להצטבר על מנת שיגלו עצמם. כן. לא, זה מתקשר למה שאמרת מקודם, אני הייתי פה חצי אוזן, על הקטע של נגיד מישהו ש... נגיד, כמו שאמרת, הסוכלה לומדת להתנהג בצורה מסוימת, אז היא לא עושה משהו אחר. נכון, אבל אם אנחנו מדחיקים, אז זה מצטבר, ומצטבר, ומצטבר, ומצטבר. אז אם באמת אביו מדחיק,
אז זה יצטבר, באיזשהו שלב זה יצא. באופן כללי, גם אני מדחיקה הרבה דברים, אבל... כולנו. כאילו, כן. כן, ואם לא, ואולי לאביב, אביב, הרי אתה עושה אומניות לחימה. כן, אני בוחה בפנים שקשה לי וכואב. מה זה? כשאני באמצע אימון, ואני כבר על סף גבול היכולת שלי, ואני עובר אותו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם באימון, שם מתבצע האפקט של ההרגשה של הבכי, שאני לא מרגיש צורך לבכות, כי אני מוציא את זה בדרך אחר. כן. זה ההרגשה, בגלל זה אמרתי אפרופו, באתי להגיד אפרופו ספורט. כן. יש באומנויות לחימה יכולת של שינוע אנרגיה, אנרגיה רגשית, דרך התנועות, דרך המכות, דרך הספיגה, שאם אנחנו לא עושים אומניות לחימה, אנחנו לא נבין. אז יכול להיות מאוד שאתה משנע את האנרגיה הזאת בדרכים אחרות, זה אפשרי. אבל אני איתך, גלי, גם בקטע הזה, וטיים וויל טל. כן, לא, זה שאני לא בוחר לידה, לא אומר שאני לא בוחר, אלו. בוא נה, לכי תראי את הקסדה שלי כמה דמעות יש לך, שלא. די, די. רגע, ארז, עוד שאלה, ארז, בואי, שאלה, לא תברח לי פתאום. זה השיעורים האחרונים, אני אנסה לדעת לסוף. רשמתי פה, פשוט זה קצת מבולבלי, רגע, אז זה ענית. אז מה זה בעצם מזל? מה זה מזל? אמרנו איזה מזל יש לך, איזה מזל יש לך, אז אין דבר כזה מזל, אנחנו מייצרים את המזל. וואלה, שאלת שאלה קשה, קשה. יש ספר שנקרא אין מזל בישראל. בעברית? בעברית, בעברית. שיש לי אותו. רגע, אני מסתכל לראות אם יש לי אותו. אני כמעט בטוח שיש לי אותו. זה ספר שבעצם מטוען שאם אתה יהודי, אין מזל. מזל הוא לא פקטור. אני חושב שמזל, אני חשבתי על זה הרבה לאחרונה, איזה מישהי חכמה אמרה לי, אני אגדיר לך מזל, היא אמרה לי, מזל זה רצף של אירועים, רצף של נסיבות ואירועים שמתרחשים בסדר מסוים, שפועל או לטובתנו או לרעתנו. אם לטובתנו זה נקרא מזל טוב, אם לרעתנו זה מזל רע. זאת אומרת שיש ברעיון הזה של מזל פונקציה של זמן, ויש ברעיון הזה של מזל פונקציה של איזשהו סדר של אירועים. הלכתי, מיליתי לא, סתם דוגמה הכי קיצונית, הלכתי, מיליתי לא טוב, ובחרתי את המספר הזה והזה, וזה בדיוק מה שיצא בגלגלים, יצא כדור הזה, יצא כדור... אז זה דוגמה מאוד מאוד מתומצתת. אבל בואו נניח משהו טיפה שונה, שנסעתי לטייל, ופגשתי איזה מישהו, אני יודע, נסעתי, דוגמה, נסעתי להביא תנור משומש לדירה החדשה שלי, סיפור אמיתי, ופגשתי איזה מישהו, והמישהו הזה אומר לי, מה? עשית הרצאה על אוטיזם? אני מכיר איזה פילנטרופ שיש לו ילד אוטיסט והוא רוצה להשקיע. מזל. מזל, זה איזשהו רצף של אירועים עכשיו. זה מזל ולא מקריות. זה לא מזל ולא מקריות, אתה מתעסק עם זה, אז זה בא אליך, אתה מחפש מטרות, המטרות באות אליך, זה כמו מגנטים. אימונים. פשוט מאוד. אני לא יודע, תשמע, אני חשבתי על זה הרבה, זו שאלה טובה. האם יש מזל או אין מזל? אני חושב שיש רנדומליות ביקום, ואני חושב שיש איזושהי אינטליגנציה מאחורי הרנדומליות הזאת, שהיא מעבר למה שאתה מזמן. שהיא מעבר למה שאתה מזמן. זאת אומרת, בוא נדבר על מה שאנחנו מזמנים לעצמנו, בוא נדבר על מה שהאינטואיציה מזמנת לנו, בוא נדבר על, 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 על מה שנקרא, איך קוראים לזה, חוק ה... law of attraction, חוק המשיכה, כן? שבעזרתו אנחנו קוראים לדברים... מעבר לכל זה, אני מאמין שיש, יש איזושהי אנרגיה אינטליגנטית שעושה את הקסם שלה. אני אתן לך דוגמה. איך שפגשתי את אשתי. שעד היום היא חברתי הטובה. אם אלמלא אותה אישה, לא הייתי היום מלמד. ואיך שנפגשנו, שזה היה היקום, שבוע לפני כן היא פגשה איזה מישהי בשיעור ריקוד,
והמישהי הזאת אמרה לה, אני הולכת לעשות think tank, טנק מחשבה בבית שלי, משהו על consciousness and business, את מורה ליוגה, תבואי. אמרה לה, בסדר. אני במקרה, באותו תקופה גרתי בלונדון, ובדיוק ביקרתי בארצות הברית, ופגשתי את אותה אישה, הייתה ידידה שלי, הייתה ישראלית שגרה בסן פרנסיסקו, אז הכרתי אותה, מפגשתי איתה, וידעתי שאני הולך בפוטנציאל לאבד את עבודתי, כי קנו את החברה שבה עבדתי. אמרתי, תקשיבי, אני נמאס לי. אני מוותר. אני כל החיים שלי אמרתי שאני אתחתן רק מאהבה, ואני אף פעם לא אעשה, כאילו, אני מוותר, אני לא יכול שעוד פעם אני אגיע למצב שיגרשו אותי מארצות הברית, שכמעט יגרשו אותי מארצות הברית, אני אאבד את הוויזה שלי. אני לא יכול, תמצאי לי איזה לסבית להתחתן איתה, את הלסבית המחורה הזאת. תמצאי לי איזה לסבית להתחתן איתה. אמרתי, זה חצי בצחוק, חצי לא בצחוק. אז היא צוחקת, וזה אומרת לי, תשמע, לא חזר, אבל אני עושה think tank בבית שלי, תבוא, יש שם כל מיני מנהלי IT, אולי תמצא עבודה חדשה. וואלה, אני נכנס, הבן אדם הראשון שאני רואה זה דיין. 3 חודשים אחר כך היינו נשואים. זה היה אהבה מבט ראשון. עכשיו, אתה יכול להגיד שזה, זימנתי את זה לעצמי, כי הרי ביקשתי ממנו, אמרתי, תביא לי אישה. הביאה לי אישה. 13 שנה היינו נשואים. עשינו מסיבת סיום נשואים, לא, הכל בסדר. אוקיי? הייתי צריך לחזור לישראל. אבל, אתה מבין, כאילו, איך, מה, איך? יש מילה באנגלית שאני מאוד אוהב, serendipity. Serendipitousness. כאילו, מה? יש משהו. אז למשהו הזה אין לנו שם לו. אנחנו קוראים לו מזל. יש אנשים עם מזל נחס. יש אנשים עם מזל טוב. וצריך טיפה מזל גם. לא יודע. לא יודע, שאלה טובה. אין לי תשובה עליה. שאלה אחרונה? כן. ואז מיכאל. מה? ואחריך מיכאל. סליחה מיכאל, ברשותך, שאלה אחרונה? אמרנו שבעוד חטא, אז היה לו על הכתפיים את החצי הירח, ואמרת שזה הנקבי, שהיא בעצם הסוכלת. אז עכשיו השאלה, נכון? כן, אמרתי שהכתפיים מסמלות, בעצם מראה לרגשות של האדם, ואתה רואה פה מסכה. אני מדבר על הירח שזה יושב מתחתיו. כן. הירח זה הנקבי, נכון? הירח מסמל, כן, מסמל את הצד הנקבי. והשמש זה הזכרי? נכון. או שאני מרובה. נכון. אוקיי, זה מה שרציתי לדעת. כן, תחשוב על זה. השמש היא האנרגיה הפעילה, והירח היא האנרגיה שמשקפת את השמש. כל מערכת השמש שלנו היא משל, הרי כל המציאות היא אשליה. איזה גאונות זאת. כל המציאות היא אשליה. אז למעשה כל מערכת השמש משקפת איך התודעה עובדת. השמש היא הכוח הפעיל, בלעדי השמש שום דבר, הכל מת. והירח רק משקף את אור השמש. בדיוק כמו שהסוכלת רק משקפת את המחשבה, את הכוח הפעיל. זה התפקיד שלה, היא משקפת. התמונות שאנחנו ניתן. כן. תודה. מיכאל. ערב טוב, ארז, מה שלומך? בסדר גמור. יש לי שאלה. כולי אוזן. קצת קשור לשיעור, וכן, נראה לי שזה קשור. אז השאלה שלי זה לגבי התהליך שהגוף יעבור בעתיד עם הטכנולוגיות המודרניות, סייבור. אוקיי. איך לדעתך התחום של הידע המטאפיזי ישתנה עם הטכנולוגיות המודרניות? יהפכו ליותר ויותר משולבות בגוף האדם. העניין של המטאברס, ה-VR, איך זה ישפיע על זה והאם זה ישפיע? כן. תראה, זו שאלה יפה. אתה שואל טכנולוג, כמו שאתה יודע, אולי. כן. אני עבדתי בסיליקון ואלי הרבה שנים, אני אדם שאוהב טכנולוגיה, וגם אדם ששונא טכנולוגיה. אני אוהב טכנולוגיה טובה, ואני לא אוהב טכנולוגיה לא טובה. אני בהחלט חושב שהטכנולוגיה לאט לאט מביאה אותנו למקום ש... בוא נגיד את זה בצורה כזאת.
רוב הטכנולוגיה שקיימת היום היא הסחת דעת, היא בזבוז זמן. כאשר אנחנו יושבים וצופים בסדרה בנטפליקס, יש איזשהו לימוד שאנחנו הרבה פעמים עושים מהסדרה הזאת. אנחנו רואים איזשהו קרקטר, ואנחנו מזדהים עם הקרקטר הזה, והקרקטר הזה מלמד אותנו משהו, יש איזושהי הזדהות, איזשהו תהליך תודעתי, שקורה בזמן שאנחנו צופים בתוכנית. אבל יש לזה את הגבולות של זה. כאשר אנחנו צופים ממקום שאנחנו לומדים משהו, אנחנו מרגישים את זה. אבל הרבה אנשים צופים על מנת למה שנקרא to be numb, על מנת לישון. ורוב הצעצועים הטכנולוגיים זה שינה. זה שינה, הם גורמים לנו להיות עוד יותר ישנים. אוקיי? Okay? אנחנו מסתכלים על הסבל האנושי, על המחלות, על הרעב, על הצמא, על המלחמות. איפה אנחנו היום ואיפה היינו אז? יש לנו טכנולוגיות מפה ועל הודעה חדשה. אין ילד באפריקה שאין לו אייפון. אני מגזים כמובן, אבל אתה מבין למה אני מתכוון. אתה הולך לקניה. הם מכורים לפלאפונים. הכל, כולם זה. עדיין יש רעב, עדיין יש צמא, עדיין יש מלחמות. אנחנו הולכים למאדים, נלך עכשיו למאדים. יופי. כאילו מה? באיזשהו שלב, יהיה איזשהו רנסנס תודעתי, יהיה איזשהו נפילת הסימון לאנושות. ברגע שנבין, לפי דעתי, הידע הזה יש לו את הפוטנציאל לעשות את זה. ברגע שנבין שיש מבנה ומנגנון לתודעה, ברגע שהאקדמיה תבין, ברגע שתהיה תובנה, הרי אנחנו יודעים את זה, יודעים שיש שמדיטציות, יש להם כוח אדיר, אתה הולך היום לאקדמיה, אתה מדבר עם המומחה מוח הממוצע, ואתה מדבר איתו על טריפ פטריות, ועל התהליך התודעתי שיכול להיגרם כתוצאה מטריפ של פטריות, ההתפתחות. הוא יגיד לך, כן, וזה, וסלסייבן, ושמלסייבן, ומולקולות, והיום הפסיכיאטרים מתחילים לזה. אנשים עשו טריפים של פטריות כבר לפני לא יודע כמה שנים, אלפי שנים, ואף אחד לא מחכה לפסיכיאטרים. בן אדם שרוצה לעשות פטריות, בא, עושה פטריות. מה אני, ראית פעם בן אדם ש... להפך, בגלל שזה לא חוקי, אנשים עושים פטריות שהשפריצו עליהם על לא יודע מה, ונדפק להם על לא יודע מה. להפך, אם אתה עושה את הדבר הזה בצורה כמו שצריך, יש כלים שמאפשרים לנו להגיע לממדים אחרים, ומאפשרים לנו, הגוף האנושי הוא מכונה שעוד לא למדנו אפילו להפעיל. יש לנו מרכזי אנרגיה שרוב האנשים אפילו לא יודעים על קיומם. אני נותן את הדימוי שהגוף שלנו הוא כמו חללית, חללית שיכולה להגיע לכל מקום ביקום. ומה אנחנו עושים? נוסעים איתה לסופר לקנות חלב. כל יום נכנסים אליה ונוסעים לסופר וחוזרים. זה חללית! עוד לא למדנו להתניע אותה אפילו. ואני חושב שבאיזשהו שלב יהיה איזושהי קפיצה תודעתית, יהיה איזשהו פריצת דרך תובנתית. מה, תחשוב מה יקרה אם נתחיל ללמד ילדים בגיל קטן, נתחיל ללמד את המדיטציה. אם בגיל קטן כבר נבדיל בין חוכמתולוגים לבינתולוגים, אנשים שאצלהם הסוחל שולט יותר לבין הסוחלת. אם בגיל קטן כבר נלמד אנשים איך עובד השכל. להבדיל בין היגיון לדמיון, לשלוט במחשבה. אנחנו סובלים סתם. והרבה מהסבל הזה אנחנו נצמדים לטכנולוגיה. עכשיו יש כל מיני טכנולוגיות שמגיעות, שהולכות לשנות את פני האנושות. לדוגמה, מחשבים קוונטיים בעשר שנים האחרונות הצליחו כל מיני פריצות, במיוחד בשנה האחרונה היה כל מיני פריצות דרך בתחום המחשוב הקוונטי. עכשיו תחשוב מה יקרה כשיהיה מחשב קוונטי. ברגע שיהיה מחשב קוונטי, אתה תוכל בעזרת מחשב קוונטי לפרוץ כל קוד, כל סיסמה של כל בן אדם בכל מקום. אתה תוכל לפרוץ אותה, הסיסמה שהיום לוקח למחשב, אני יודע, 50 שנה,
אמור לקחת למחשב, לפענח סיסמה שהיא באנקריפשן של 448 ביט. לא יודע כמה שנים. למחשב קוונטי יכול לקחת דקה. כאילו מה? אז כבר לא יהיה, כבר לא יהיה סודות. כבר לא יהיה סיסמאות לאף אחד. כאילו, אנחנו עומדים בפני רנסנס מסוים. הולך, משהו הולך לקרות, ואנחנו מרגישים את זה מכל הכיוונים. ואני חושב שככל שזה עולה, הקטע הזה של הטכנולוגיה, הננו-טכנולוגי, משתילים צ'יפים, אילון מאסק, עניינים, בלגנים, יש גם נהירה למקום הטבעי הזה, למקום שחוזר לעצמו, ובאיזשהו שלב, כף המאוזניים תוכרע, והיא תוכרע לטובת המקום הטבעי, אני מאמין. ואני חושב ש... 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 אתה יודע, שיהיה... יהיה חושך, יהיה יותר חושך לפני שיהיה אור. אני לא נגד טכנולוגיה, מיכאל. אתה עדיין איתנו? שהוא עזב אותנו, מיכאל. הוא התנתק. אני לא נגד טכנולוגיה, אם אתה תצפה בזה ביוטיוב. אבל... אני רק יכול להגיד משהו לגבי זה קטן, שאני חושב שפשוט אנשים מחפשים את הטכנולוגיה, כי זה יותר קל להסתכל החוצה מאשר להסתכל פנימה. אז במקום לחפש את הכוכבים בפנים, יותר קל לחפש את הכוכבים שם. נכון. כמה פעמים אנחנו מגיעים הביתה בערב, אנחנו אומרים, וואי, אין לי כוח, ואני מרגיש לך, כל מה שאני רוצה זה to zone out עם הסדרה שלי. זה, ברגע שאנחנו צופים בסדרה, אנחנו לא חושבים. אנחנו לא חושבים, אנחנו לא סובלים. זה אותו דבר עם אוכל. כשאנחנו אוכלים, אנחנו לא... באותו רגע אנחנו לא חושבים. אנחנו לא סובלים. אז יש איזשהו השחת דעת. ולפעמים השחת הדעת היא טובה. לא תמיד היא רעה. אבל... כן, אתה צודק. טוב, מישהו נוסף? את מיכאל איבדנו. מקודם אמרת עוד שאלה, מקודם אמרת, מצאתי את זה עכשיו, סליחה על ה... בכיף. מקודם אמרת, אם עשיתי מה שאני צריך לעשות, אז כבר עשיתי, זהו, אני מבסוט. אבל בעיקרון, התורה אומרת שאם אנחנו סיימנו את מה שאנחנו צריכים לעשות פה, אז אנחנו ממשיכים לעולם הבא. אז... תראה. אתה מבין מה אני שואל? כן, אני מבין, וחשבתי על זה תוך כדי שאמרתי את זה, אז כל הכבוד. ידעתי שחשבתי. זה נכון שכשהשלמנו את המלאכה, אנחנו עוזבים את הפלנטה. אני לא חושב שנתתי דוגמה, כאילו דוגמה שבן אדם למד איזשהו לקח חשוב בחייו. דוגמה, בן אדם גדל בתרבות עוני והצליח לפרוץ את המעגל ולמד שנהיה עשיר ולמד שאושר לא הביא לו את ה... את ה, את ה, את האושר, וסתם אני אתן דוגמה, בסדר? או בן אדם נולד למשפחה שהיה בה הרבה התמכרויות, והוא גם סבל התמכרות, והוא איכשהו התגבר על זה, והוא קטע את ה, קטע את השושלת. עכשיו, זה שסיימנו את הלקח המרכזי, זה לא אומר שאנחנו עדיין לא יכולים להשפיע לטובה. זאת אומרת, ברגע שנהיינו אור, אז אנחנו יכולים לבוא ולהגיד, אוקיי, הצלחתי להדליק את הנורה שלי. עכשיו אני אלך ואני אעיר לכל מיני מקומות. אני עדיין יכול להשתמש בזה כמשהו טוב. עכשיו, ברגע שנרגיש שמיצינו ועשינו, אז נלך. אבל זה לא אומר שאנחנו לא יכולים לנצל את ההזדמנות ולהמשיך הלאה. אני חושב שכשאנחנו מרגישים שסיימנו, אז סיימנו. אתה מבין? כתוב, קראתי בכמה מקומות, אני לא זוכר איפה, אם אני אחשוב, אני אזכר, שאדם מת, או כשהוא השלים את כל המשימות שלו, וזהו, עשה את כל מה שהוא צריך לעשות, או שהוא הגיע למצב שהוא כבר עבר את הגיל, עבר את הנקודה שבה הוא יעשה את הטרנספורמציה הרצויה, ומאותו רגע, זהו. אין, הוא כבר לא, יעשה את זה, עבד... עבד הסיכוי שהוא יעבור את הטרנספורמציה, שהוא ילמד את הלקח. הוא נעל עצמו. ואז משם הכל למטה. אתה מבין? אבל תמיד יש לקחים קטנים, דברים קטנים, משהו שאתה מלקט בדרך לקראת הסיום. אתה מבין? ככה זה.
כן, אחת המסקנות שהגעתי להן מכל המסע הזה, שבסופו של דבר, כל יום אני לוקח משהו קטנטן איתי לדרך, אבל אני צריך לעבור את כל היום בשביל להגיע אליה. וללמוד כל היום בשביל להגיע לקטן שלי. כן. כן. ולא תמיד גם יש, לפעמים אין כלום. סתם יום. נחמד. אתה אומר, מי שבנה את המשחק הקוזמי הזה, סאדו מזוכיסט, סאדיסט. שאני אתה אומר, בוא נה, איזה תותח. טוב, ככה זה. טוב, מישהו נוסף? טוב. אז אני רוצה להגיד תודה לכולם. משמח שהייתם איתי פה היום. אנחנו נתראה שוב בשבוע הבא, ומחר ארז משדר את חוק האחד, ועוד תוכניות אחרות מגיעות אלינו בקרוב, כל מיני דברים יפים, ואנחנו נמשיך את המסע הזה. גם אם פרי עץ הדעת תסתיים, אנחנו נמשיך את המסע. אז תודה שהצטרפתם, ולילה טוב ולהתראות. תודה, לילה טוב.